חג שמח לנוער השומרון, דור הניצחון האמיתי של מדינת ישראל! אתם זוכים, ואתם זוכות, לגדול בשומרון, בנחלת יוסף הצדיק, להיות חלוצים כבר מגיל ילדות ונערות. אני אצח אתכם איתי לעוד דקה. פנסים יש לכם? אתם רואים? מכל צרה צומחת ישועה. נוער השומרון ממשיכים את הדרך, מאירים את השומרון. תודה רבה רבה רבה, כפיים לכם, תודה רבה.